אשר קידישנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לעלותינו בימים ההם ובזמן הזה. אמן. אנחנו לא אמרנו שחיינו, אתה יודע את זה? מה? שחיינו? ביום הראשון אתה צריך להגיד שחיינו. זה עובדים רק ביום הראשון. אז לא חשוב, אין מעט משנים יום כלום. אין מוקדם או מאוחר בשחיינו. שחיינו וקיימנו. לא. לא חמישה. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. עשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם, ובזמן הזה, ובזמן הזה. אוקיי, תודה רבה. היי, תראית את זה, כל יש לו צלול? יפה מאוד, דודו פישר.